שלא לנושא הזה, אני ביקשתי אישור, מקווה שתוכלי לענות. לגבי עמדתך בנוגע לרפורמת הסיעוד שקידם סגן השר ליצמן ומופיעה גם במצע של יש עתיד, האם זה הולך להיות מקודם, מתי וכיצד? תודה. רפורמת הסיעוד, למרות שזה לא נמצא בשאלות. את רשאית להתייחס, רשאית לא להתייחס לפי הפרוטוקול, אבל זה זכותך. אני אתייחס בקצרה, שאלה קצרה ותשובה קצרה. רפורמת הסיעוד היא לא בעיה של מה בכך, אי אפשר להשיב על כך בחטף, זו בעיה רצינית, בין השאר בעיה אקטוארית. השר ליצמן, הייתה לו נוסחה מסוימת, יש על כך ערעור אם הנוסחה הזו אכן תהיה נכונה בהתחשב בתוחלת החיים הקיימת. לא ניתן להשיב על זה כך סתם, זוהי בעיה שצריך יהיה לשבת עליה. דרך אגב, אני חושבת שבכלל בעיית הזקנה היא בעיה כלל ארצית שצריכים לשבת עליה לא רק משרד הבריאות אלא משרדי הבריאות והרווחה והחינוך וגמלאים ועוד משרדים רבים, וכמובן ביטוח לאומי, כדי לשבת ולראות איך אנחנו מתכוננים להזדקנות האוכלוסייה לה אנחנו צפויים. בבקשה? יש כוונה לקדם כל דבר, אבל לא כפי שהוא. מה עם הכסף שכבר שולם והולך ללכת לאיבוד ברווחה?